טיפול עם גירוי שחלתי והזרעה תוך רחמית מתאים לזוגות שבהם או שיש בעיית ביוץ אצל המטופלת, או ספירת זרע שהיא נמוכה רק במעט מהתקין אצל הגבר, בזוגות שאנחנו לא יודעים מהי סיבת ההיפריון אצלהם, ובנשים המעוניינות להיות אימהות יחידניות ומשתמשות בתרומת זרע. הטיפול כולל או מתן כדורים בשתייה יומית, או מתן זריקה יומית בהזרקה עצמית תאטורית. אנחנו נזמן את האישה למרפאה ונעשה בדיקת אולטרסאונד ובדיקת דם. בבדיקת האולטרסאונד אנחנו רוצים לראות כיצד הזקיקים גדלים בשחלות, ובבדיקת הדם לראות כיצד ההורמון שהזקיקים האלה מפרישים רמתו עולה. כאשר נראה זקיקים טובים בגודל של 2 סנטימטר פחות או יותר, ורמה של הורמון שעלתה בהתאם, אנחנו ניתן זריקה מתזמנת את הביוץ. אני יודע שהביוץ מתרחש 36 עד 42 שעות ממתן הזריקה. לזמן הזה אנחנו גם נמליץ לבני הזוג לקיים יחסים וגם נבצע הזרעה תוך רחמית. בן הזוג ייתן זרע, ניקח את תאי הזרע האלה שזזים יותר טוב ונראים יותר טוב, ואת אלה נזריק לאישה לרחם בבדיקה גינקולוגית רגילה ולא כואבת ובעזרה צינורית דקה. כשאנחנו עושים 4 טיפולים כאלה, הסיכוי להיריון הוא כ-50%, ואם האישה לא הרתה, יש לנו טיפולים נוספים.